אני יכול להבין למה אתה לא מגיע לעבודה. למה אתה שואל? יש לי ילדים בבית, מלחמה. מי ישמור עליהם? אתה תשמור עליהם? קוצי. אני אפטר אותך, נשבע לך אפטר אותך. חל איסור על מעסיק לפטר עובד שנשאר להשגיח על ילד עד גיל 14 או עד גיל 21 כשמדובר בילד עם צרכים מיוחדים, כאשר סגרו לילד את המסגרת החינוכית בשל הכרזה על מצב חירום בפיקוד העורף. האיסור לפטר חל במקרים הבאים: 1. אם ההורה הוא הורה יחידני או שהילד נמצא בחזקתו הבלעדית. 2. כשהבן זוג של העובד הוא עובד או עובד עצמאי. 3. כשיש בן זוג אבל בן הזוג לא יכול להשגיח על הילד מסיבות שאינן תלויות בו. אם מקום העבודה סיפק לכם סידור להשגחה על הילד, או שיש לכם בן זוג אחר שיכול להשגיח על הילד, לא תוכלו להיעדר מהעבודה, והמעסיק יהיה רשאי לפטר אתכם. אם פיטר אתכם המעסיק בניגוד לחוק ההגנה על עובדים בשעת חירום, הוא חשוף לסנקציות פליליות, וכן תוכלו להגיש תביעה לבית הדין לעבודה בעילה של פיטורים שלא כדין.